Yeah. Move a little bit closer. Do you want to check that I'm in the frame? Okay, I'm going to check the frame. Perfect. Okay. Okay. action. ברוכים הבאים לחדר האורחים שלנו פה בניו-יורק, פנסילבניה. שרל, דרור, Around the Block Projects. אנחנו משקיעים ומלווים משקיעים בהשקעות נדל"ן בארצות הברית. באזור פילדלפיה. ואנחנו נמצאים בעיירה שנקראת New Hope, תקווה חדשה, אולי פתח תקווה. 45 דקות צפונית לפילדלפיה ויותר. כאילו לכיוון ניו יורק, על נהר הדלאוור, מומלץ לבוא לבקר. על מה אנחנו מדברים היום, שרל? Strategy. דרור אמר לי לא לדבר בעברית, אז תסלחו לי ו... I'm gonna speak in English. אם זה בא לך בעברית, אז תזרמי, whatever. So, we talk a lot about strategy between us. We've been investing in real estate for about 10 years. But it's changed a lot over the time. It just started when we still lived in Kochav Yair, and we were investing in just as a part-time thing. We just said we have to get some real estate into our portfolio, and ran and bought a few very good investments in different states, having never seen the properties. We've even done a full cycle and sold one of the properties that we never saw, doubled in value. That was in Boulder, and then we moved here, decided to obviously change our whole strategy and focus on Philadelphia and the surrounding area. And Dror's going to talk a little bit about what that means, focusing on one area, and can you does it make sense, basically? אז זאת הייתה השאלה, אם באמת שווה לנו להתמקצע ולהתמקד ב אזור מסוים, או להמשיך עם הרעיון של דיברסיפיקציה ולקח את ההשקעות לכל מיני כיוונים. על מנת לא לשים את כל הביצים בסל אחד, אבל כשהגענו לכאן והתחלנו להבין את היתרון שיש ברגליים על הקרקע, בהזדמנויות שאתה מוצא בין הבית הזה לבית ההוא בשכונה מסוימת, אז זה קצת פתר לנו את הדילמה, כי הבנו שמה שאני רואה בעיניי ומה שאני יכול לתפוס פה ועכשיו, אחרי שקצת בניתי איזושהי רשת ביטחון עם השקעה במדינה כזאת ובמדינה כזאת, עבודה ורטיקלית, עבודה לעומק, נותנת לי באמת איזשהו יתרון, במיוחד בתשואות ובמיוחד באפשרות להיות שחקן. ולהיות שחקן זה אומר להיות כאן, ולהיות פה במקום ולחיות אותו, להרגיש אותו, להיות עם היד על הדופק, לראות לאן הרוח נושבת, מי קונה, מי מוכר, ליצור קשרים עם הולסלרים, עם סוכנים, עם מוכרים, קונים, הכל, ולהיות חלק מהשוק, כי בסופו של דבר זה שוק, וזה מאוד הייטקי מצד אחד, עם הרבה מאוד דאטה, אבל גם מאוד בסטיונרי מצד שני. כשאתה חייב להבין שזה מסחר, זה קנייה ומכירה, הרעיון שלך זה לקנות כמה שיותר בזול, למכור כמה שיותר ביוקר, להרוויח כמה שיותר כל חודש, וכשאני עובד לרוחב, אז אני התחלתי להתלבט במה מדובר, האם המלפפון יותר ירוק או יותר ארוך. אז לא בטוח שזו דוגמה מדויקת, אבל הכוונה אם ללכת לעוד מדינה או להכפיל את מה שיש לי, או באמת ללכת ורטיקלית עם האזור שאני מכיר, עם השכונות שאני מכיר, עם הבלוקים שאני מכיר, עם החברות ניהול שאני מכיר, וללכת עם זה לעומק עד הסוף. But then we discovered that there's a lot of ways, there's just an infinite number of ways to invest in real estate, even in one specific area. So our personal portfolio has a huge range of types of investments. A few years ago, I never saw myself buying land and developing and doing new construction. That looked to me really scary. But as you get into the market, you understand how things work, and you
make what's probably the most important thing is good, solid partnerships with people that you trust, then you see the sky's the limit. Because if you trust people and you know the market well, you know how the numbers work, you know how licensing and permits work and all of that, then again, the sky's the limit. So I don't know if you want to talk a little bit about our portfolio and the different kinds of investments, because that gives a really good, like I see a lot of people ask on the forums about very general questions. What should I be careful of? What's the best investment? All kinds of questions like that. And there is no best. And it also brings me back anyway to the idea of diversification. Diversification doesn't mean if you're going to have 50 properties, have them in 50 different states. You can have 50 properties in a place like Philadelphia or the Lehigh Valley, where we invest a lot, and each one can be very, very different and have a very different set of risks and responses to the current market conditions. אז בסופו של דבר, כאילו, אתה מבין שכן, יש לך בסטה אחת אולי בשוק מאוד מאוד ספציפי, אבל אתה לא חייב למכור רק עגבניות או לקנות רק עגבניות. אתה יכול גם שיהיה לך מלפפונים ואולי גם איזה קיווי מדי פעם להנפיץ משהו. וזה אומר בפילדלפיה תכלס מגורי סטודנטים, כי זה עיר של אוניברסיטאות, וגם בליהי ואלי אנחנו עכשיו עסוקים בפרויקט של בנייה לסטודנטים, וזה אומר באמת קנייה של אדמות לפיתוח ו... בנייה מאפס של טריפלקס או סינגל פמילי או מולטי פמילי, או גם לטבל את הדברים האלה באסטרטגיות של יציאה, אסטרטגיה של פליפים, אסטרטגיה של buy and hold או refinancing. הנושא של ה-refinancing גם נכנס לתמונה. כלומר, אפשר להסתכל על הדיברסיפיקציה לא רק בעניין הגיאוגרפי, אלא באמת בסוג שונה של מוצרים ופתרונות וכלים פיננסיים שנותנים לנו באמת יכולת או מנעד רחב של כלים פיננסיים לגדול איתם, למנף אותם, ואז באמת כשהשוק משתנה, כי השוק הוא דינמי, הוא לא תמיד אותו דבר, אני יכול לפעול מאוד מהר, נגיד למכור איזה נכס אחד פה, לקנות איזה נכס אחד שם ולהחזיק אותו, או לפתח, או להחליט שלמרות שיש לי את התוכניות שלקח לי חצי שנה להשיג אותם מהעירייה, סיפור אמיתי, אני עוצר את הכל עכשיו ומחכה עד שהשוק יעשה את המהלך שלו בעוד שנה, ואז מתחיל לבנות. הדינמיות פה זה שם המשחק, ובאמת לא להתקבע עם קו מחשבה אחד, וגם כשאתה הולך על משהו, לשמור תמיד את האופציות פתוחות. ככה זה נראה לי את המשחק הכי נכון. Okay. עוד משהו? נראה לי שכן, ניצינו. יאללה. Thanks for listening. ביי.